תראו, קיימת בעיה גדולה מאוד בתחום הצוואות, הגורמת להפסדים עצומים בכסף וברכוש בעיזבון המצווים, וזה קורה בגלל ביטול צוואות על ידי כאלה שהתנגדו לרשום בהם, לאחר שהמצווים הלכו לעולמם. עכשיו, כדי למנוע זאת, אני ממליץ לכם שתצוו את רצונכם רק בצוואה נוטריונית, הנערכת על ידי נוטריון. וחשוב שתדעו, חתימתו של נוטריון על צוואה נוטריונית המאשרת שאתם כשירים לחתום על הצוואה, ושעשיתם זאת מרצונכם החופשי, מהווה אישור אמין ברמה הגבוהה ביותר, והיא ראיה מכרעת בעולם המשפט. משמעות הדבר שהצוואה הנוטריונית היא צוואה ייחודית וחזקה מאוד מבחינה משפטית, ונותנת למצווה את ההגנה הנדרשת שצוואתו לא תתבטל לאחר לכתו מהעולם. והתוצאה האדירה שאנחנו מקבלים כאן, היא שכל מי שרוצה לערוך צוואה בשיטה הזאת, מקבל חגורת ביטחון משפטית איתנה מאוד, המעניקה הגנה מקיפה שצוואתו תקוים בהתאם לרצונו. ותדעו, חגורת הביטחון הזו שאני מדבר עליה, לא קיימת בצוואה רגילה, הנערכת על ידי עורך דין. לפרטים נוספים וחשובים מאוד, שהם מעבר למה שאני שיתפתי כאן בסרטון הזה, אני מזמין אתכם ללחוץ על קישור שצירפתי, בו תוכלו לקרוא כתבה, בה התראיינתי וחשפתי את הכל. שרצונכם תמיד יקוים, אני ערן דוידי, עורך דין ונוטריון.